האמת, קודם כל, שמחה בתוך האבלות הזו, יש שמחה אחת שלפחות אני מצאתי, זה שאנחנו לעילוי נשמת האימא ונשמת הסבתא, כולנו פה היום עושים לא רק שיעור תורה מצומצם לפי הכללים, אלא שיעור תורה שכרגע מועבר בשידור חי, נדיר, זה לא קורה הרבה, זה באמת במקרים נדירים, ואשריהם של הנכדים שהבנתי שהם המארגנים, לעשות לא רק דרשה של 10 דקות או 15 דקות, אלא ממש שיעור תורה בתוך סוכה, שיעור תורה בתוך חשיבה, לעילוי נשמתה של הסבתא והאימא היקרה, שהיא כבר לא איתנו, אבל השאלה היא מה אנחנו נשארנו, ומה אנחנו אחרי השיבה הזו, ובכלל עד שניפטר גם אנחנו, מה נעשה לזכותה ונשאיר לה. הזכות אחת גדולה, מעבר לזה שיושבים שיבה וקוראים קדישים ומארגנים דרשות ועושים שיעורי תורה ומזכים את הרבים, אנחנו גם היום משאירים משהו שילך לנצח ויש זכות לכל מי שיצפה, יתחזק ויבין מה זה ערך של אימא בחיים. אחרי שאתם פה ארגנתם שיעור תורה מצולם, מתועד ומופץ לכל היהודים, כדי שאולי יעריכו לאלה שפספסו, אלה שכן מעריכים או אלה שעדיין יש להם אימא בחיים, כי לצערי אימא זה הדבר היקר ביותר שיש בעולם. ושאני אומר לצערי, זה לא כזה דבר הכי יקר. לצערי הדבר היקר הזה מעריכים אותו, רק שמאבדים אותו. אני מקווה ומאמין שאתם לא חלק מאלה. אבל לצערי אני פוגש הרבה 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 בחורים צעירים, שהשיעור הזה אולי לא למבוגרים כמו לצעירים. המבוגרים יסכימו ויעשו כן עם הראש. האבלים יחוו, יפקו ויגידו, אמא כבר לא כאן איתנו. אבל הצעירים אולי ילמדו לאלה שיש להם עדיין אמא, שאין דבר יקר כמו אמא. אין ערך בעולם יקר מאמא. מי שכמוכם רוצה לעשות שיעור לעילוי נשמת, לזכות את הנפטרים, במיוחד בסוכת אבלים, ככה בלייב עם כזה מערך של צילום, מי שרוצה לקחת מכם דוגמה ולזכות את הנפטרים באמת, אנשים משקיעים בזמרים, בחפלות, בעל האש, בטיולים, יעשו הכל כדי ליהנות מהחיים. אבל ההנאה הכי גדולה בחיים זה לתת חיים למתים. ואשריכם שנתתם את החיים למתים. בעודם קברם טרי, נתתם להם חיות גם בנפטרים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בסוכת אבלים, אזכרות בכל מקום ומקום, נעשה כל מאמץ בכל יום ויום, נמסור נפש להגיע כדי לתת חיים לאלה שכבר לא בין החיים. 052-977-1033, רבי אברהם יעזור לכם, יסביר לכם, ייתן לכם את כל העזרה בשביל לסגור שיעור בעיר, במקום, בבית או בכל מקום שנצטרך להגיע. 052-977-1033.